תקשיבי, אני אומרת וזהו. ואם אני טועה בגדול, אז תשכחי מזה. אומרת מה? רחלי, אני הכי מאוהבת בך. נראה לי זה מהשנייה שראיתי אותך. והייתי בטוחה שאני מדמיינת, או שאני הכי לא בכיוון, כי את היית עם לירון. אבל אני אומרת לך, זה בכל זאת, כי אם במקרה את מרגישה כמוני ואני לא מדמיינת, אז שתדעי שאני... אני חושבת שאת מהממת. באמת? כן. את מהממת, ואת מיוחדת, ואני מאוהבת בך לגמרי. וזהו.